שלום לצופים ולצופות היקרים של הערוץ החדש מדינה אחת, דאולי וחדה, דאולי וחדי, one state, ערוץ חדש ביוטיוב שכל מטרתו הוא לראיין בערבית, בעברית ובאנגלית אנשים לגבי הנושא של מדינה אחת, כפי שאתם רואים בלוגו, מהנהר עד לים, יש לזה כל כך הרבה משמעויות. המשמעות פה היא שכל מי שנמצא על האדמה הזאת כרגע, לא משנה מאיזה דת או מוצא או גזע הוא, ימשיך לחיות פה בצורה שווה, דמוקרטית ושוויונית. אז כמובן שהעורך דין וליד אבוטאי, מייסד הערוץ, חברי ועמיתי, שביקש אותי לעשות איתו את הערוץ הזה איתנו, ואנחנו מראיינים היום אדם מעניין ביותר, את האדון משה פבריקנט. שלום לך משה, מה שלומך היום? שלום לכם וליד, שלום מיכאל, אצלי מצוין, תודה רבה שאתם שואלים. אז אולי ניתן עליך רקע כזה, אתה תיתן או שאתה צנוע? לא, אבל תיתן, בוא נראה איך אתה מגדיר את עצמך. תראה, אין מה יותר מדי להגדיר, אני בחור שבגיל 17 התחלתי את הפודקאסט שלי, לכרגע הוא מבין הפודקאסטים המובילים בתחום שלי. מה התחום שלך? זה מאוד מגוון וליד, זה מאוד מגוון, אני מראיין, אתה יודע, מיוצרי התוכן המפורסמים האלה שחושבים שהם משהו, ועם האף למעלה, ועד אנשים אינטלקטואלים לגמרי, וכאלה שקוראים להם קונספירטורים, הכל מהכל. אני חושב שזה מאוד חשוב. אם אנחנו מדברים כאן על מדינה אחת, אני מסתכל על זה כאנושות אחת, כן? שצריך לבוא וללמוד מכולם, ומכל ההסתכלויות, כי בסוף הן קיימות, במיוחד ברשתות החברתיות. כלומר, פה אין מקום כבר לצנזורה. לא אמורה להיות לפחות, כן? אז זה בנוגע לזה. אבל כמובן שיש עוד דברים, הייתי מתנדב, בהרבה מאוד תנועות נוער והכל, אבל נשאיר את זה ככה. אז אתה ממש צעיר, אתה בן 21, אתה מסיים את השירות הצבאי שלך, אז זה מאוד רלוונטי ומעניין, אז בוא תגיד, מה דעתך על העניין הזה של מדינה אחת? מה דעתך שפשוט יהיה מדינה אחת חילונית, שאומרת שאם אתה מוסלמי, אתה יכול להתפלל, ויש לך את הזכויות שלך לבטא את עצמך. אם אתה יהודי, אתה יכול, אם אתה נוצרי, זה לא מדינה יהודית, זה מדינה חילונית, שוויונית ודמוקרטית, וכל מי שפה, בעזה, ביהודה ושומרון, בתוך ישראל, כולם יהיו האזרחים, כמו שהיה לפני 48, ונחיה בשלום ובשלווה. מה דעתך על זה? אוקיי, אז בואו ננסה לתת דוגמה אנקדוטית לעניין. ניקח את תל אביב. תל אביב זו דוגמה שאנחנו יכולים להסכים אליה לדבר הזה? בערך? מה זאת אומרת? שלא. אני שואל אתכם. מה? כן, תל אביב, בבקשה. אוקיי, אז בואו נעשה דבר כזה. אתם אומרים בואו נעשה נניח, היפותטית כמובן, את תל אביב כמדינת ישראל, כדוגמה אידיאלית. בערך, נכון? זה מה שאנחנו צריכים לשאוף. אוקיי. אז בואו נדבר על זה. אני חושב שדווקא יש הרבה מאוד בעיה בקונספט הזה. אני חושב שדווקא בתל אביב, אם אנחנו ניקח את זה כדוגמה למדינת ישראל, אני חושב שדווקא מהציבור החילוני, כחלקו, עוד פעם, אנחנו לא נכליל, אבל יש חוסר הערכה בנוגע לאנשים שמאמינים בצורה כלשהי. בין אם זה דתית, אנחנו ראינו את זה בעקבות המלחמה. אם אני לא טועה, זה היה מתי זה היום כיפור, אם אני לא טועה, או איזה שהם סליחות, או לא יודע מה הסיפור היה, שאזרחים חילונים יצאו בעצם אנשים דתיים, כן? ובאו ואמרו להם שמה שהם עושים הוא לא בסדר. ואני חושב שיש פה הרבה מאוד מקומות חיכוך שהם לא טובים. הלוואי, ואני אגיד דבר אידיאלי, זה אידיאלי לגמרי. באידיאל, כמובן אני מעדיף ורוצה שכולם יחיו תחת כיפת שמיים אחת, וכולם יעריכו אחד את השני, ואת האמונות של אחד של השני, אבל זאת הסתכלות אידיאלית, שלדעתי מזניחה את הטבע האנושי, שזה בעצם הרצון לבוא ולהיות בקבוצה כלשהי, הניסיון אם אנחנו נסתכל על חוקי הפיזיקה, זה להישאר במצב מתמיד, ולא לסגת שמאלה או ימינה, רק כאשר קורה לך משהו קיצוני, אז אני מסתכל על האופציה הזאת, של כביכול תל אביב גדולה, כמשהו שהוא בעייתי, כי אני רואה את זה כך שהם לא מעריכים כחלקם את הציבור הדתי המאמין. אבל תסתכל על ארצות הברית. ארצות הברית היא מדינה ענקית, ויש לה נוצרים, מוסלמים, בכל העולם, אינדיאנים, הכל. יש בה, וחיים טוב, חיים בדמוקרטיה, חיים בשלום. לכל אחד יש את החופש של הדת, כל אחד הוא יכול ללכת לכנסייה שלו, לבית כנסת, למסגד, אף אחד לא נוגע בשני. זה מדינה לכל אזרחיה, יש מדינה לא דתית, יש הפרדה בין דת לבין מדינה, אבל יש חופש דת, לכל קבוצה דתית יש את החופש לנהל את המסורת שלה ואת התרבויות שלה. מיכאל, יש לך משהו להוסיף בעניין הזה לפני שאגיב?
לא, אני בינתיים מקשיב, חושב, כן. אז מה, אוקיי. רגע, מה בעצם ווליד אמר לך פה? הוא אמר לך, אז למה אתה חושב שזה לא ווליד אמר לי, יצליח? תשמע, קח שזה את כן ארצות מצליח. הברית כדוגמה. לא, כן. לא, אז בוא נשקף את זה. קודם כל, ארצות הברית היא לא כזאת דוגמה טובה. אני מכיר טיפה את ההיסטוריה של ארצות הברית, אני יודע שכמובן היו אוכלוסיות נוצריות שבעצם הגיעו לארצות הברית, ובסופו של דבר בנו את ארצות הברית כשלעצמה, אבל אנחנו בדוגמה אחרת, לדעתי. מדינת ישראל, כפי שאנחנו מסתכלים עליה, היא לא עם ככל העמים. היסודות שלה, הפונדמנטליים, כן, שסביבה בנינו את המדינה הזאת, הם יסודות דתיים, וכשאנחנו מדברים על דתיים, אנחנו מדברים גם על פלגים קיצוניים יחסית, כן, לחילונים, כמו החרדים. אני מאמין אישית שצריך להעריך ולעבוד עם כל אוכלוסייה שהיא, ולא לדרדר אותה לכאורה, להסתכלות שהיא פחות דתית, אם כי מדינת ישראל בתשתית בנויה על דת, אז קשה לי להאמין שצריך להפריד במדינת ישראל את הדת למדינה. אוקיי. אבל בכל זאת, נסתכל על ישראל. היא מקום של כור היתוך בין כל הזרמים, בין הציונים לבין הדתיים, לבין החילונים, לבין אלה אפילו שלא מאמינים בדת, ויש כאלה שלא מאמינים בציונות, יש כאלה שלא מכירים אבל כולם חיים טוב, חיים ביחד. אני לא מסכים איתך ווליד, כאילו עם כמה שאני רוצה להאמין שזה ככה, המציאות מראה לנו אחרת. תראה, הרפורמה המשפטית, אם אנחנו נסתכל על זה גם מיכאל, כלומר, הרפורמה המשפטית הייתה גושפנקה למשהו שהוא יותר גדול, מין סוג של בעיה למשהו הרבה יותר גדול. הציבור הימני לנגד הציבור השמאלני כביכול, כן? אלה שהם הסטארט-אפ ניישן לאלה שבאו והחזיקו אותנו באירופה כאשר באנו והיינו בקהילות הדתיות. בעצם המלחמה הזאת היא סוג של. אני רואה את זה מה שאתה אומר כאן הוא עושה רומנטיזציה לעניין. אני לא מאמין שבאמת יש חיים טובים בין שני הצדדים. יש אויב משותף כיום, שזה נגיד סתם בעזה או בחיזבאללה, אם כבר לא, אבל בכללי, אבל יש לנו אויב פנימי, ואויב פנימי מכרסם את מדינת ישראל, לא ספק. אוקיי, בוא רגע נלך היסטוריה, ווליד, כי אני מקשיב לך, שנייה, משה, ואתה נשמע לי ממש כמו פוליטיקאי, לדעתי אתה צריך ללכת לפוליטיקה. למה אתה חושב ככה? תשמע את זה אחרי זה ותראה, כי אתה ניתן לך דוגמה, אמרת תל אביב, כן? דיברת על תל אביב, אז אמרת משהו קצר, שהיה איזה אירוע שיצאו חילונים על דתיים, ובגלל איזה אירוע שאני בכלל לא מודע לו, מה שאני כן רואה בתל אביב, אני רואה את יפו ותל אביב, ואני רואה ערבים ויהודים, ואני רואה דתיים, לפעמים כאלה ממש עם הכובע, עם הכל, עם הלבוש, הולכים לך בתל אביב, במקום שאני אומר, וואלה, איך הבן אדם הזה מוכן ללכת פה עם כל החילוניות ועם כל המחשופים והכל, דתי, כזה שנראה כמו בני ברק, 100 שערים, בתל אביב. ואז כל מה שאמרת מסביב לא הבנתי, וזה אמור היה להיות כאילו הוכחה למה זה לא יצליח. אבל עזוב אותך רגע את זה, ולזה אני אומר, עזוב את זה, בוא נלך רגע אחורה להיסטוריה. אני רוצה לדבר איתך על זה. לא מזמן גיליתי דברים שלא ממש סיפרו לי אותם בילדות, לא בבית ספר, כאילו סיפרו כללי, אבל לא ממש הדגישו את זה, והדגישו דברים אחרים. בעצם דמיין שטיפת מוח של הציונות. מה אני מתכוון? אתה יודע שבשנת 1920, לפני 1920, היה רוב של 90% ערבים ו10% יהודים בישראל. בערך ב-1920 היה פה 100,000 יהודים, 900,000 ערבים. ב-1935, 100,000 יהודים הפכו ל-450,000 יהודים. זה אומר שבין 1920 ל-1935 עלו לפה 350,000 יהודים. עכשיו, אותם ערבים, אני לא רוצה לקרוא להם ערבים, אותם תושבי המקום שנולדו פה. בוא נגיד שהבן אדם שנולד פה וגר, לא משנה הוא פה 2 דורות, 100 דורות הוא פה. מה האימפריה העות'מאנית בגדול? כן. אולי גם לפני זה. בקיצור, הם התחילו לדאוג. תחשוב שבאים לך הביתה אנשים, נכנסים, כבר תופסים לך חצי מהבית. זה, אתה יודע, זה ישנה אותך, זה מפחיד, אף אחד לא רוצה את זה. אני מבין את זה. הם התלוננו לבריטים והכל, לא ממש עזר, היה אחר כך הכל התפתח, עכשיו היה מלחמות ביניהם, היהודים המשיכו לעלות, ובעצם מה הציונים אמרו? אנחנו רוצים להקים מדינה יהודית, באיפשהו, ואז הם בחרו בישראל, כי יש איזושהי זיקה, כי לפני 3,000 שנה היו פה, באו, גירשו בעצם את המקומיים. עם הנכבה, נכון? יפה, גירשו אותם לעזה, ביהודה ושומרון, מי שהיה נשאר. אבל נגיד בתוך ישראל, אתה יודע שווליד לדוגמה, המשפחה שלו בכלל באה ממגדל העמק, אבל ב-48 הם ברחו, והם ברחו לנצרת, בתוך ישראל. אבל לא נתנו להם חזרת האדמה במגדל העמק. וככה יש מלא סיפורים
בכלל היה פה המון כפרים ערביים, היה פה איזה 500 כפרים ערביים ועיירות ערביות שהוכחדו, כי ישראלים ניצחו, הישראלים ניצחו. אני לא מכחיש את זה, לא מכחיש את זה. יפה, אז זה מעניין אותי לדעת. אני גם מעבר לזה גם אגיד זה החזון של הציונות באיזשהו אופן, כן? למלא את האדמה של מדינת ישראל, כאילו, את האדמה הזאת של ארץ כנען הקדומה, כן? ולעשות שיהיה פה ככל האפשר רוב יהודי, בשביל באמת לאפשר לעצמנו לעשות מדינה יהודית. על חשבון ה-indigenous people, על חשבון... כן, אני לא מצדיק את זה, פשוט אני מתאר משהו שהוא לדעתי עובדתי, אני לא... אז מה אתה חושב על זה? אני חושב שמן הסתם זה לא צודק, אבל ההיסטוריה בהרבה מאוד מהמקרים לא צודקת, מיכאל, כלומר, תראה, מן הסתם, אני מסכים, אתה יודע, דיברתי עם הרבה מאוד אנשים שלכאורה מוגדרים בשמאל של המפה, ואומרים לי, תשמע משה, זה לא הגיוני, מה, לקחו להם את האדמה, שיחזירו להם. אני אומר, תראה, המציאות קשה, זה מאוד קשה להחזיר עכשיו, במיוחד שיש שם אנשים, אבל אוקיי, משה סבא, אי אפשר להחזיר את זה, אז בוא נניח תיתן להם מין סוג של שכר, מה, זה לא הגיוני, על כל העניין הזה, על כל האדמה, תשלם להם פיצויים. אני חושב שזה אפשרי, לחלוטין, אבל לא עושים עם זה כלום. אז אוקיי, פיצויים סבא, אני מסכים, אם הייתה אפשרות כזאת, אבל אתה יודע שלא יעשו עם זה משהו, כן? לא רק זה, גם הם לא יקבלו את זה, כי תחשוב, תסתכל, אז רגע, בוא נתקדם, אז אני רק חוזר על הדברים שאמרת, אז אמרת שהציונים רצו להקים מדינה יהודית, באו לישראל, עשו בעצם, גירשו את המקומיים, והקימו את המדינה היהודית שהם רצו, וגדלו, והיום הם הפכו לחצי. בכל דרך שהיא. ואחר כך הם גם כבשו ב-67 את השטחים, אז השטחים זה מקום, זה עם כבוש, ווליד הוא הפלסטיני עם תעודת זהות ישראלית, הוא גר בישראל, אבל הוא גם כבוש, זה גם היה, זה כבר לא המדינה שהייתה לו, זה לא הצביון של המדינה, הוא גם כן באיזושהי מידה מסוימת הוא כבוש, ואלה בעזה בכלל לא רוצה לדבר. עכשיו שים לב, שלא מדברים על זה, כאילו, אני תמיד שהייתי בגילך, חשבתי שהערבים הם הרעים, הם שונאים אותנו, אנחנו פה, והם באים לקחת לנו את מה ששלנו בכלל, אבל פתאום אני רואה שזה לא היה שלנו, אז איך אתה אומר, זה לא מורלי, אבל מה, זה מה שיש, אז יאללה, אז מה הפתרון? אז מה אני בא להגיד לך, תראה, הם ברחו לעזה, הם ברחו לשטחים, יש לך 7.5 מיליון ערבים שגרים פה מסביבנו, לא הצלחנו להרוג את כולם, הציונות לא הצליחה להרוג, כמו שהאמריקאים הרגו את האינדיאנים, אז מה עושים? אז למה ככה להמשיך? אני אומר למר משה, שהבעיה של היהודים נרדפו ברוסיה, מערב אירופה, מזרח אירופה ואינגלטרה, והייתה להם, הם חיפשו את הפתרון לשאלה היהודית. השאלה היהודית, הם חיפשו מקום שיקימו בית ליהודים, באיזשהו מקום. אז בגלל שהם נרדפו שם, הם בחרו בין ארגנטינה לבין אוגנדה, בסוף החליטו מי שהחליט של ארץ ישראל, אבל ארץ ישראל יש בה אנשים, יש בה indigenous people, יש בה ילדים. עכשיו, ומה עוד? הם חיפשו מקום בטוח שהיהודים יחיו במקום עם ביטחון, ועכשיו, מאז 100 שנה כבר נהרגו, הפלסטינים 150,000 נהרגו מאז עד היום, ו25,000 יהודים. אז היום מדינת ישראל לא המקום הכי בטוח ליהודים. בגלל מה? הם באו וכבשו את הארץ וגרשו את הערבים. למשל, אני כמו שאמר לך מיכאל, הסבא שלי מצד אמא הוא ממגדל העמק. עכשיו אני מוכן, יש בין מגדל העמק לבין נצרת, יש אדמות ריקות, אני מוכן לחזור למגרשים הריקים. אותו דבר אמר המנהיג של חזית העממית ג'ורג' חבש, אמר שהוא מיפו או מרמלה, הוא אמר אם אני אחזור ואמצא הבית שלי נתפס או מאוכלס על ידי יהודי, אני מוכן לבנות עוד בית מעליו. אז יש פתרון, למה שלא, זה לא אנושי לזרוק אנשים, זה לא אנושי, צריך, והייתה הצעה של פתרון של שתי המדינות והסכם אוסלו, זה לא עבד, הישראלים במיוחד נתניהו, הרס את ההסכם. אז מה השאלה? מה אתה מנסה לשכנע את משה במשהו? כן, בוודאי. מה? אני לא יודע אם אני באתי ממקום של פוזיציה שלא להסכים איתך בשביל שתשכנע אותי, כן? כן. אבל אוקיי, מה בפועל ניסית להגיד וליד? המטרה של היהודים להגיע, כשהגיעו לארץ, הם חיפשו מקום בטוח.
אבל מאז קום המדינה ולפני קום המדינה, ב100 השנים האחרונות, נהרגו 25,000 יהודים, וגם 150 פלסטינים. נו. ואי לכך צריך לשבת ולעשות שלום, לשכוח ולסלוח. אי אפשר תראה, להמשיך. אז בוא אני אנסה להתעמק בנקודות הללו, כן ווליד? כן. תראה, בקונספט האידיאלי שלי, אני באמת ככה, אני לא מנסה להחזיק בהיסטוריה. אתה יודע, יש שני מחנות לדעתי, כמובן שזה מאוד בינארי מה שאני עושה עכשיו, אבל בוא ננסה למקם את זה ככה. יש את המחנה שמאמין, בוא נתנתק מההיסטוריה, ובוא נצעד למשהו יותר טוב לשנינו, אוקיי? כן. בוא נגיד כזה, אוקיי, האדמות שלנו בסדר, אוקיי, אתם עשיתם את זה בסדר, אוקיי, בוא ננסה לחיות שנינו ביחד. ויש את הצד השני שהוא לכאורה יותר פסימי, שזה גם המחנה הערבי-פלסטיני, וגם המחנה היהודי, שאומרים, מה? בשום פנים ואופן, ווליד, אנחנו לא מסכימים, לכו, בית המקדש, זה דברים היסטוריים, האדמה שלנו, המוסלמים והערבים יגידו, מה? במשך 1,000 שנה עוד שנייה שלטנו פה, מה אתם עושים? אני אגיד לך מה, אני אישית אגיד לך שאני לא יודע מה הפתרון, מהסיבה הפשוטה שאם אנחנו נסתכל היום ריאליסטית, אני לא מרגיש שמספיק הציבור הערבי-פלסטיני רוצה בשלום. אני היהודי חושב שאני מאוד רוצה שלום, כי אנחנו רואים את זה היום במלחמה בעזה. כלומר, מה זה שלום? כלומר, אם אנחנו ננסה ללכת לקונספט של שלום לדעתך ווליד או לדעתך מיכאל, כאילו, מה זה לדעתכם? אני אישית מאוד רוצה להאמין בזה. אוקיי, אז אתה אומר, קודם כל שנייה, ווליד, משה אמר שהערבים לא רוצים שלום, שהיהודים כן והערבים לא. לא, ברור, לא. אני רק רוצה לחדד, קודם כל יש ערבים ישראלים נפלאים, ואתה יודע, הם מחזיקים את המשק פה ועושים דברים נפלאים, ומעבר לכך גם, יש ערבים פלסטינים שפשוט רוצים שלום, ולא רוצים לבוא ולהיות בכל הברדק והשטויות האלה שחמאס הכניסו אותם, ובין אם זה גם בפתח, ובין אם זה עם אש"ף בגדה המערבית, או ביהודה ושומרון. בסדר? ברור לי, אני מכליל, אבל אני מרגיש שבציבור הפוליטי זה לא מתאפשר. בסדר? גם אם בציבור האזרחי זה כביכול יותר זורם לשם. איך זה מתבטא, חוסר, אותם אלה שלא רוצים, איך אתה יודע את זה? ראיתי ערבים שאמרו ככה, ראיתי ערבים שעשו ככה, בוא תסביר. אתה רואה את התוצאות בשטח, אתה לא, כאילו, אתה רואה פשוט את התוצאות בשטח. זה שזה קורה, שאין שלום עד עכשיו, זה אומר שאחד משני הצדדים לא רוצה. ואני רואה שיש צדדים שכן רוצים, ויש צדדים שפחות רוצים. אבל הגיוני שאותו צד שאמר אני רוצה מדינה יהודית, הוא לא רוצה, כי הרי הערבים הם לא יהודים. עכשיו ערבים, תגיד, אז בוא נשאל את ווליד. אז אתה אומר על סיפוח ומדינת פלסטינאית או מדינה יהודית. זה בעצם מה שאתה אומר, כלומר, אנחנו צריכים לבחור בסופו של דבר. אנחנו לא יכולים לעשות נגיד סתם גירוש נוסף, אנחנו צריכים לבחור או סיפוח, או כביכול לעשות מדינה להם. כן, אבל היה ניסיון ב-93, היה ניסיון להקים שתי מדינות ב-93. נתניהו פיקשש את זה, ביטל את זה, נתניהו לא רוצה. אבל אני חושב שאני יודע למה, כי הציבור הפוליטי לפחות, עזוב את האזרחים, אני אפילו לא אדבר על האזרחים, שלמרות שנגיד ככה האזרחים לדעתי כחלקם לא רוצים במדינה הציונית, בסדר? אבל, או המדינה היהודית, אבל הציבור הפוליטי במיוחד לא רוצה, אני לפחות רואה את זה במעשים שלו, כלומר כל פעם שהיו ניסיונות לעשות את הדברים האלה, לא נעשו ההתקדמויות לשתי מדינות, לשתי עמים. ואתה טוען שהערבים אלה שעצרו את זה. אני חושב שזה מגובה היסטורית גם באיזשהו אופן. גם יכול להיות שהיו עסקאות שמדינת ישראל בלמה בוודאות, אבל, או ההיסטוריה בלמה, נגיד סתם עם יצחק רבין וכל מה שהיה שם, וזה שהוא נהרג, כן? אבל כן. וזה רק מוכיח אוקיי, בסדר, אז הבנו, אז הפתרון שלך... אתה אומר שהציבור הימני בסופו של דבר לא רצה לעשות את זה, ובכך הוא רצח את יצחק רבין ומנע את זה. אוקיי, אני מבין... לא אמרתי, אבל זה אפשרות. אני מנסה לדבר על זה על הקונספציה שהערבים הם אלה שמסכלים את השלום, והם רוצים לזרוק את היהודים לים. תראה, אני אחזור על המשפט הזה, רק על המשפט הזה ספציפית, שאני חושב שהוא די נכון, ופה תתקנו אותי, אני מה זה שמח וארצה שתתקנו אותי. כלומר, אם היהודים היו מניחים את הנשק, היום היו הורגים אותם, בעוד אם הפלסטינאים / ערבים במלחמה הזאת היו מניחים את הנשק, יכל להיות אפשרות לשלום, כן? כי ככה אני רואה את זה. יכול להיות שאני טועה, ופה תתקנו אותי. אז רגע, האם אני מבין נכון שמבחינתך חמאס וחיזבאללה, זה ווליד. מה שחיזבאללה עושה זה כאילו ווליד עשה.
חס אתה אומר וחלילה. הערבים יניחו את הנשק, אז ווליד אני הוא ערבי, מכליל, אבל אני אין לו נשק. מכליל. שוב פעם, ההכללה נעשית כאשר אנחנו מדברים על הפוליטיקה. שוב פעם, ווליד הוא חלק מהציבור, שיכול להיות גם רוב הציבור. רוב מדובר גם 50 ומשהו אחוז, שבסופו של דבר רוצה את זה, אבל אין בעיה. אז אם נניח יש הרבה וולידים, והלוואי שיש הרבה כאלה, כן? למה במציאות הפוליטית זה לא מתבטא ככה? כאילו, למה במציאות הפוליטית אין לנו אפשרות באמת לגשת למציאות שאפשרי לחיות שנינו ביחד? המציאות הפוליטית אתה מתכוון חמאס וחמאס. אני מדבר על המפלגות הפוליטיות, כן, אני אומר חמאס. חמאס, אז בוא נשאל את ווליד, ווליד, איך אתה מסביר את זה? אתה, מה דעתך על החמאס, חס ווליד? וחלילה, אני גם רוצה לחדד, עוד פעם, אני לא חושב שווליד חס וחלילה מזוהה עם חמאס, או עם ברור. ארגון רדיקלי כזה או אחר. שוב פעם, כמו שציינתי, ערבים ישראלים, הרבה מאוד מהם הם אנשים נפלאים ומדהימים שעוזרים לשוק החברתי במדינת ישראל. סבבה, אבל לא השאלה הזאת, השאלה היא אחרת. ווליד, האם אתה חושב שחמאס מייצג פוליטית בצורה נכונה, לא יודע מה, בצורה טבעית, את מי הוא מייצג, תגיד לי אתה? את עזה, את יהודה ושומרון, את ערביי ישראל, את מי הוא מייצג? הוא מייצג חלק מהאנשים הדוקים המאוד דתיים הקיצוניים רק בעזה, וחלק קטן בגדה המערבית. עכשיו, מה שאני אומר לך, מי שהביא לעולם את חמאס, זה שמעון פרס. שמעון פרס רצה לעשות איזון בין פתח לבין חמאס, הוא יצר את החמאס בכדי לייצר גוף שיתנגד לרשות הפלסטינית. אתה מדבר על ימי האינתיפאדה הראשונה, כלומר? כן. כשהיה הסכם טוב מ-93, תוך 5 שנים, היה הסכם להקים מדינה פלסטינית. עכשיו, בזמנו של ערפאת לא הצליחו, הצד הישראלי לא רצה להקים מדינה פלסטינית, משך את זה. עכשיו, בזמנו שמעון פרס יצר את חמאס בכדי שיתנגד לאבו מאזן, שיעשה סכסוכים. זה, עכשיו, במיוחד אחרי 30 שנה, מאחר והפלסטינים לא קיבלו את המדינה ולא קיבלו אפילו את הזכויות האלמנטריות, זכויות פוליטיות וזכויות של אדם, בני אדם לא קיבלו, אז הם נחלשו, הפתח נחלש, ומי שהתחזק החמאס. זאת אומרת, מי שיצר את החמאס זה ישראל. אני לא טוען שלא, אני חושב יש ספר של יעקב סבא, קוראים לו זיכרונות אבו יוסוף, הוא שם מדבר על זה, כן, הוא היה במינהל האזרחי בעזה, הוא מדבר שם על ימי האינתיפאדה הראשונה, שממש נתנו להם באוניברסיטאות, לג'יהאד האסלאמי, שזה לימים כל מה שקשור לחמאס והכל, לבוא ולעלות, ולפרוח ולטפוח, ולא טיפלנו בזה, ועוד יכולנו למנוע את זה, כן? סתם כתוספת למה שאמרת. כנראה שיש אינטרס לממשל הישראלי, שהעניין לא ייפטר, שיהיה חמאס. הרי אם יצרו את החמאס, הם רצו שיקרה מה שקרה. כי איך זה משרת את הישראלים? בוא תראה איך זה משרת. זה משרת נהדר. כן? אני רק רציתי להוסיף פשוט, סליחה ווליד, אני רק רציתי להוסיף פשוט, שמיכאל, אני לא טוען שאתה לרגע טועה, עוד פעם, אני בשיחה הזאת לא מנסה בשום צורה לנסות להיות צודק. זאת לא המטרה. אני חושב שהמטרה של כל אחד מאיתנו זה לנסות להבין איך אפשרי לגשר בין הדברים וליצור מציאות יותר טובה לכולם, כן? של פרוספריטי לכולם, כן? איך? ספר איך. לא, אז זה מה שאני אומר. הנקודה האחרונה שלך, שוב פעם, מה הייתה? כי הייתה נקודה חשובה פשוט מה שאמרת, מיכאל. אני פשוט לא זוכר מה אמרת. גם אני לא, אבל העניין הוא שבוא רגע ננסה לעשות משהו אחר, כן? כי בעצם אם אני מסכם את כל מה שנאמר עד עכשיו... נזכרתי. סמוטריץ' ונתניהו אמרו ברעיונות כלשהם, כן, שחמאס זה נכס ופלסטין זה נטל. אני לא אומר בהכרח שהדברים האלו לא קרו. בסדר? סבבה. לא אומר בהכרח. שנייה מיכאל. משה, בזמנו אבי הציונות הוא היה ז'בוטינסקי, ומה אמר ז'בוטינסקי? אמר, אם אנחנו נתיישב בארץ ישראל, הוא יודע שיש אנשים ילידים, indigenous people, והוא אמר שהאנשים הילידים הם יתנגדו שאנחנו נכבוש אותם, והוא אמר הפתרון צריך להקים את קיר הברזל, זאת אומרת כוח ועוד כוח ועוד כוח, הוא לא בא להתיישב בצורה של ידידים, הוא בא להרוס ולגרש
ובא עם כוח ועוד כוח, זה מה שעושה נתניהו, הוא כובש, זרקו אנשים, קרה מה שקרה את הנכבה, ועד היום הם לא רוצים שאנשים לתת להם את הזכויות ולתת להם איכויות, משמעות הם רוצים להמשיך את הכיבוש ולדכא את האנשים, זה מה שקורה. תראה, איך אני יכול לגעת בזה? כי שוב, אנחנו מנסים לצאת מהשיחה הזאת עם איזושהי תובנה לפחות, אתה יודע, אופטימית, פסימית, זה לא משנה מה יהיה. אני שומע את הדברים האלה, מיכאל ווליד, ואני אגיד לכם שאוקיי, צעד אחד בא ואומר, עשיתם, עשיתם, עשיתם. צעד שני בא ואומר, עשיתי, עשיתי, עשיתי. כן? שזה אחד המוסלמי, סליחה, אחד הערבי פלסטיני, השני זה היהודי. להגיד לכם איך אנחנו נבוא ונתפשר ונגשר על העניין, זה פשוט לקבל את שני הצדדים כפי שהם, ולא לשמור טינה. אבל זה דבר מאוד קשה לבן אדם בטבע האנושי לעשות. כלומר, אני פשוט אגיד שאני לא יודע אם יש דוגמה היסטורית, לדברים כאלה, כלומר, לדוגמה של מדינה. הקתולים והפרוטסטנטים נלחמו 800 שנה, הנה, מיכאל מאנגליה, 800 שנה, אחד רצח את השני באירלנד, בבלפאסט, 800 שנה, לא 40-50, 800 שנה, בסוף ישבו, חתמו חיים ביחד. מעריכים, כן, כן. עכשיו, אני כפלסטיני, מה אני רוצה? אני לא רוצה שום דבר. אני רוצה לקבל את הזכויות, מה שמגיע לך, מגיע לי. מה זאת אומרת? כלומר, אם אנחנו יכולים עכשיו, אני ואתה יושבים עכשיו באותו כיסא, וליד, באותו שולחן, כן? מה נניח אנחנו יכולים לגשר עליו, ויכולים להסכים עליו, לדעתך, שמאפשר לנו באמת לקדם את העניין הזה? העניין הזה לא צריך כוח, צריך לשבת ושלום, צריך שוויון, מה שמגיע לך מגיע לי. אבל זאת מדינה יהודית, וליד, וכולם רוצים שהיא תישאר יהודית. דרך אגב, אני ציני, ותראה איך משה רוכב על זה, אני אומר לך את זה בציניות. כי אני ידעתי שזאת תהיה, שזה מדינה יהודית, ואין לך מה לשבת, כי אתה לא יהודי, אתה גוי, ולא סתם גוי, אתה עמלקי ערבי, אוף מפה, אין מה לדבר איתך. אבל אני אגיד משהו, אז איך אתה תפתור את זה שאתה רוצה מדינה יהודית? הוא אומר לך, אתה רוצה מדינה מוסלמית, וליד? אתה רוצה שתהיה פה מדינה מוסלמית? אני לא רוצה מדינה מוסלמית. אוקיי, אבל ותראה את משה פבריקנט, הבחור הצעיר החילוני, רוצה מדינה יהודית. מעניין. לא, אבל אני אסביר גם למה, בסדר? אתה מניח תפילין, משה? לא, אני לא מניח תפילין. אז למה אתה רוצה מדינה יהודית? אני אסביר. יש לי הסבר גם טוב יחסית לזה. קודם כל אני אגיד שוואלה, יפה וסחטן מיכאל שעלית על הנקודה הזאת. אני אגיד שוואלה, אני לא יודע איזה מדינה הייתה רוצה את הפלסטינאים כשלעצמם בתור אזרחים. מפני שכשאנחנו מסתכלים על ישות מדינית, אנחנו מסתכלים על אזרחים פרודקטיביים לכלכלה. כדוגמה, נתנו להם את עזה, בסדר, נגיד, לא משנה מה, בסדר? אני מסתכל על כך שאם היינו נותנים לפלסטינאים שטח אחר, הם לא היו עושים מזה גן עדן. ככה אני רואה את זה, בסדר? ואני כבן אדם, אנוכי לכאורה, בסדר? הייתי רוצה מקום יותר מיטיב איתי. ואני יודע שהמוח היהודי, המדינה היהודית ומה שבא איתה, מביא לי יותר סגסוג, מביא לי יותר הצלחה, ומביא לי יותר שקט. למרות שכביכול אנחנו עכשיו במלחמות, אני חי בתחושה טובה, אני מוגן, יש לי את הדברים שלי. מה, זה מעניין, וליד. לא, אני אגיד לך, בגלל שאתה חי בעליונות, יש לך תראה, אני לא יודעת כמה בעליונות, ההורים שלי באו מברית המועצות, לא, אבל זה לא העניין. אני רוצה רגע להגיד משהו, וליד, תראה, אני הקשבתי למשה, ואני רוצה להגיד את זה, תראה מה הוא אומר, וליד, מה בעצם משה אומר, וזה מייצג הרבה אנשים, ואי אפשר לשפוט אותו על זה, למה? כי זה יושב גם על הרבה פחד, הוא אומר לך בגדול, ערבים זה אנאלפביתים ברברים, בגדול. אבל אנחנו מכלילים, בסדר. כן, בהכללה, היהודים זה אינטליגנציה, אתה יודע מה, במיוחד האשכנזים, בוא נעשה את זה יותר עמוק, המוח היהודי וזה. עכשיו הוא אומר, משה אומר, אני לא יודע מה שהיה ב-48 ולפני זה, אני יודע מה היה, אבל מה אתה רוצה ממני, משה? אני משה, אני בן 21, דור רביעי, סבבה, הסבים של הסבים עשו זוועות, כבשו, הרגו, השתלטו, לא בסדר, אז מה אתה רוצה לעשות איתי עכשיו, משה, שכבר התרגל לרמת חיים, התרגל לזה שיש פה מדינה יהודית, כאילו לא יהודית, שיש פה מדינה ברמה גבוהה, אתה רוצה להוריד לי את הרמה למטה, אז הוא מפחד מזה, הוא אשכרה מפחד שתל אביב תראה כמו עזה, עכשיו אני מבין אותו, גם אני מפחד, אבל אני אומר, העניין המורלי כל כך חזק, שאני מבין שאנחנו בנינו פה משהו על הדם של מאות אלפי אנשים, מיליוני אנשים שעדיין פה,
ואנחנו צריכים להמשיך אפרטהייד, ולהמשיך את המדינה היחידה שהיא קולוניאליזם התיישבותי. לי קשה עם זה כל כך, שאני אומר, אני מוכן לקחת את הסיכון, שיהיה פה מין מדינה אולי יותר טובה, אולי הערבים דווקא יתרמו למדינה. אז בוא נגיד דבר כזה, קודם כל, אני לא חושב שאנחנו אפרטהייד, ואני לא חושב שאנחנו ישות קולוניאליסטית של ארצות הברית שנמצאת כאן, ואנחנו המייצגים של המערב בעניין הזה. לא, אנחנו ועוד איך קולוניאליזם התיישבותי, זה מה שקורה פה. קולוניאליזם זה שמישהו בא, קבוצת אנשים באה למקום אחר, משתלטת, הורגת, מגרשת, וגרה שם. זה קולוניאליזם התיישבותי, וישראל זה המקום היחידי בעולם שעושה את זה. זה כבר נגמר בעולם, כבר אין את זה יותר, חוץ מבישראל. בוא נגיד דבר כזה. שנייה, ווליד, שנייה, בחיית דינק, שנייה. אתה אמרת שהיהודים הם עם סטארט-אפ ניישן, משכילים וזהו. עכשיו מה אגיד לך, 40% מהרופאים בישראל הם ערבים ישראלים. חשוב להגיד, אבל זוכה פרס נובל זה, אם לא טועה, זה שליש יהודים. אתה יודע שזה נורא גזעני מה שאתה אומר, משה. אתה בעצם, אני גזען, אבל מה אני אעשה? אני גזען בעל כורחי. אז זה מה, יש לי שאלה אחרת. קודם כל... שנייה. נו יאללה, ווליד, מה אתה רוצה להגיד? הווייס פרזידנט של אפל... אני רק ארשום שנייה מה שרציתי להגיד. הווייס פרזידנט של אפל הוא ערבי. אתה יודע שהסגן של מנכ"ל אפל הוא ערבי? לא, עוד פעם, אני לא אקח שום דבר מהתרבות המוסלמית, יש אנשים גאונים, ובוא נראה את איחוד האמירויות, אבל אני חושב שכקולקטיב פלסטיני, אף מדינה לא רוצה אותם, נקודה, זה לא רק אנחנו, זה פשוט מדינות אחרות גם לא רוצות אותם. הם מפה, למה שהם ילכו, למה שהגרמנים יגידו, אף אחד לא רוצה את הצרפתים, צריך לגרש את הצרפתים מצרפת, אף אחד לא רוצה אותם. אני לא מסתכל אפילו על הטענה של המדינה, עזוב את זה מיכאל, אני לא מדבר על זה, אבל נגיד הם היו בירדן, לא הצליחו שם, הם היו בלבנון, פסחו משם. כלומר, אני רואה פה מין סוג של מגמה של ציבור שפשוט לא רוצים אותו. מה בטוח שלא רוצים? זה הארץ שלנו. אבל אני חייב לענות שנייה, אני מיכאל במישור המוסרי. זה מאוד, אני חושב שאנחנו בתור בני אדם כל כך דו-פרצופים בעניין הזה של המוסר. ואני אסביר. מיכאל, אני יודע שלך אולי אתה לא נופל בזה, כי אתה לא כמו רוב הציבור. איזה טלפון יש לך? אייפון. יפה. אייפון, אוקיי, אז אתה כן חלק מהציבור הזה. אבל האייפון, אנחנו יודעים בוודאות שיש אנשים מקונגו שבאים ועובדים בתתי תנאים, עבדים, אנשים באמת בתתי תנאים, עובדים ומייצרים לנו את האייפון. אז איזה אנשים רעים אנחנו בעצם, מיכאל? אנחנו נותנים לזה יד ועוד משלמים על זה כסף ועוד פי 10 אז למה אתה לא הולך ורוצח מישהו ברחוב, אם אתה כזה לא מורלי? לא, אז מה שאני אומר, למה אתה לא אונס? אז זה מה שאני אומר, הטענות המוסריות לא מחזיקות מים כאשר מדובר בישות מדינית שרוצה בטובת האזרחים שלה. זה למה אני אומר שהדיבור המוסרי הוא די דו-פרצופי באיזשהו אופן, כאשר אנחנו מדברים על ההסתכלות הפלסטינית הזאת. זאת אומרת, מה שאתה אומר, שאני לא יהודי, מדינת ישראל זה לא המקום שלי. לא, חס וחלילה, חס וחלילה, לא, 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 לא. בגלל שזה מדינת היהודים, מדינת יהודים. חס וחלילה, חס וחלילה. אני רוצה לחדד את זה. אני רוצה להגיד שאם אתה בחור מדהים ומוכשר ווליד, ואתה מקבל בערך את מה שהלאום רוצה, כי עוד פעם, הם מצד אחד באים ואומרים לנו איזה רע זה שאנחנו הולכים להסתכלות גלובליסטית וממשלה עולמית אחת וכל הדברים האלה, ואומרים שזה דבר רע, כשאנחנו כביכול אמורים להתאחד ביחד. מצד שני, הלאום גם הוא רע, כלומר, אז מה טוב פה? אז אני אגיד בעניין הלאום, כן? אני חושב שאם אתה ערבי ואתה מסתכל על מדינת ישראל ואומר, אני מקבל את כל החיים המשולבים האלה שיש, ווליד סל ברכה תהיה איתנו. אבל בגלל שאני מאמין שהפלסטינאים, יש להם את הסיפור האישי שלהם שהם מספרים לעצמם בראש, כמו ליהודים וכמו לישראלים, אז בוא ניתן להם. פשוט באדמה שלהם, ובתקווה שהם לא ירצו לחסל אותנו. אבל אז תגיד, ווליד לדעתי, או שהציבור עצמו יבוא ויגיד, וואלה, אבל הם רוצים נקמה, או רוצים לזכור, או רוצים משהו על הנכבה. אבל אז אני אגיד, וואלה, אז אין באמת פתרון. אבל אם אין פתרון, אז מבחינתך, בוא נלך עם קו מחשבה שלך. אז מה לדעתך הולך לקרות? איך זה ייראה עוד 10 שנים? תן לי, אני יכול לחשוב על זה איזה חצי דקה? כן, ואני יכול בינתיים לדבר, אני אתן לך כיוונים, אז נגיד, או לא, אני פשוט, למה אני אומר את זה? כי אני רוצה לחדד את הקו מחשבה שלי, כדי שזה יהיה כמה שיותר מדויק. אז, כי זה הרבה מאוד דברים לקחת בראש. תראה, אם המצב של הפוליטיקה ימשיך איכשהו, ולא יבואו מנהיגים ושינוי יותר טוב,
אני מאמין שפשוט נחזור על אותם דברים, כי אנחנו נספר לעצמנו את אותם סיפורים. אבל אם המנהיגים, בשני הצדדים, יבואו ויסתכלו אחד על השני ויגידו, אוקיי, מה שאני רוצה, בשורה התחתונה, זה להסתכל על המכנה המשותף הכי נמוך, ולהגיד, בא לי פשוט לשרוד, ואחרי זה, להסתכל במעוף הציפור, ולחיות בכבוד באדמה שלי, ויסתכלו על זה, ולא יסתכלו על מה היה בעבר, יופי, יהיה פתרון. אבל אם כולם יחזרו על אותם טעויות, וילמדו מאלה שהיו למעלה, אנחנו נחזור על אותם דברים. אז אתה יודע, השאלה הזאת של מה יהיה בעתיד, אני לא יודע, אבל אני מאמין שאחד מהתרחישים האלה, ודווקא אני נוטה יותר להאמין למישור הפסימי של הטבע האנושי, כי במעט מהמקרים בהיסטוריה, באנו וזנחנו את הדברים האלה של הטבע האנושי, בשביל ליצור משהו יותר טוב ומקדם בשבילנו. מה לגבי העתיד הקרוב? ממש, עד סוף השנה הזאת, עוד כמה חודשים, חצי שנה קדימה? תראה, אתה מדבר איתי על מה בדיוק? תחדד לי את זה רק, מיכאל. מלחמה בעזה, איך היא תיגמר, אם היא תיגמר בכלל, המלחמה בלבנון, יהודה ושומרון, מה קורה שם, כל הפעולות. יהודה ושומרון פחות או יותר under control, אני לא מאמין שיהיו שם, אם לא היו בעבר, בתחילת המלחמה אני מדבר, כן? דברים ומהומות גדולים שינסו להפוך את כל הקלפים, את כל הקערה על פיה, כמו שאומרים, לא יקרה משהו, לדעתי, על הגזרה של לבנון סלש חיזבאללה, בסדר, חיסלנו את חיזבאללה, גופ תדעו, לבנון, אני לא יודע מה יהיה. אני מאמין אישית שאיראן לא תתקיף אותנו, כי הם לא רוצים מלחמת עולם שלישית, יש להם מלחמה הרבה יותר גדולה. אם אנחנו מדברים על הציר של סין, הציר של רוסיה, ציר של איראן, כולם ביחד, בריקס, לנגד ארצות הברית, הם לא ירצו להיכנס למערכה כזאת עכשיו, זה פשוט לא שווה להם. ואם אנחנו מדברים על עזה, אני מאמין אישית שזה יעבור לממשל צבאי, אני כן מאמין שישראל תקבל סנקציות מהאום על כל הדברים שנעשו, ואנחנו רואים את הדברים האלה עכשיו, וזה ייקח כמה שנים לתקן את הדברים הללו, בין אם זה סנקציות כלכליות כאלה ואחרות והכל, אבל אנחנו נתקיים ונמשיך להתקיים. תראה, גם וליד, תראו, אנחנו במצב של גירעון עד 2030 לפחות, גירעון כלכלי. זאת אומרת שאנחנו, הדור הצעיר, וגם אתם, נצטרך לשלם הרבה מאוד דברים והרבה מאוד כסף. בסוף, מה שאמור להניע את כולנו, זה איך פשוט לדאוג לכך שהעתיד הקרוב שלנו יהיה יותר טוב. וזה אומר לקחת יותר חלק, זה אומר יותר ליזום, וזה אומר יותר להתקרב. ואני מאמין אישית, אני לא יודע אם אני מאמין במדינה אחת או שני מדינות, אבל אני מאמין שיוזמה כזאת כמו שאתם עושים, יכולה לקרב את זה באמצעות שיחה, באמצעות ניסיון להקשיב לאחר, באמצעות ניסיון להבין את האחר, להתרחק מהאימפולסיביות של הטבע האנושי, ולהשתמש ביצור הבינתי שאנחנו, בשביל ליצור עולם יותר טוב. אז זה מה שאני אומר כשאני מסתכל על העתיד הקרוב, זה מה שאנחנו יכולים לעשות כל אחד מאיתנו, והאחוז אחד הזה שכל אחד מאיתנו יעשה, יכול ליצור מציאות יותר טובה לכולם, אני מאמין. במצב של היום, ואיך שאתה מכיר את המדינה, אפשר לעשות פיוס היסטורי בין שני העמים, או צריך לעשות פיוס היסטורי, האם זה גם תלוי ברצון של המנהיגים, או רצון של שני העמים? תראה, בגדול אני חושב שזה יותר מהמנהיגים, ויותר מההובלה, ויותר בסופו של דבר ממי שמעדעד את כל העובדות, כי בסוף רוצים להפוך אותך בהסתכלות שלך לזווית כלשהי. כלומר, אומרים למיכאל, מיכאל, או בדוגמה שלי משה, מהחינוך, ממערכת החינוך, תסתכל רק ככה. אל תסתכל ימינה ושמאלה, זה מה שאתה צריך ללמוד. אתה שואל שאלה, מיכאל? לא, זו שאלה טיפשית. אתה לא בסדר כשאתה שואל את זה. בזמן שאתה באמת רוצה להסתקרן וללמוד. קרא לי דברים כאלה, כן? אני רק רוצה לחדד, זה בא מההנהגה, זה בא מהאנשים, זה בא מהניסיון של האנשים גם לנסות ללמוד. אני חושב שאנחנו צריכים יותר לסמוך על האנשים מאשר להנהגה. כי בסוף, מהאנשים יכול לבוא השינוי הפוליטי שישנה את ההנהגה, ומהאנשים, אם אתם תהיו יותר סקרנים, בסופו של דבר, אולי תבינו שיש פה מציאות הרבה יותר מורכבת, מאשר הערבי הוא רע, או היהודי הוא טוב. אז אני חושב שזה בא מאיתנו, מהאזרחים, מהציבור, במיוחד מהדמוקרטיה שלנו, הדמוקרטיה של התוכן, שכולנו יכולים לצרוך אנשים כמו מיכאל בלום, כן? וכמוני, או כל בן אדם שמנסה לפתח ערוץ עצמאי כלשהו. אז אני חושב שזה הפתרון. אוקיי, אני חושב שאנחנו די מיצינו, כאילו, הוא מאוד ברור במה שהוא אומר. כן, אבל יש לי עוד, עכשיו הדוגמה של צפון אירלנד, ואני אתן לך עוד דוגמה של... על המלחמה עם ווילס ואנגליה וכל מה שהיה שם, נכון? כן, כן, הם הגיעו אחרי 800 שנה, הגיעו לשלום שם, וחיים,
הקתולים והפרוטסטנטים חיים טוב עכשיו. כן, אבל לקח להם הרבה תגיד, מאוד זמן. תקשיב, משה אמר כמה דברים, הוא לא אמר לא יכול להיות, הוא אמר יכול להיות, אני אזרח קטן, אני לא יודע כלום, יש הנהגה, היא תחליט ככה יהיה ככה, תחליט ככה יהיה ככה, נכון, לא מורלי מה שהיה, אבל אתה רוצה ממני, אני יושב פה ולא יודע מה לעשות. לא, אבל חייב לתת לי טיפה קרדיט למה שאני אומר, כי אני אמרתי שגם הציבור, האזרחים יכולים לעשות את השינוי. ברור. פשוט הם מסתכלים על הציניות של הפוליטיקה, משני המחנות. בגלל שאני חי יותר בבית הישראלי שלי, אני רואה את זה פה, אבל אז אתה אומר, הבחירה שלי לא משנה כלום. אבל אם כל אחד מאיתנו יבחר בצורה מודעת, לבוא וללמוד מהצד השני מרגיש, כי אנחנו יצורים בינתיים, ולא רק יצורים אימפולסיביים יצריים, נוכל לבוא למשהו יותר טוב. אז אתה בעצם אומר, אני לא יודע מה הפתרון, אני בעד פתרון, וצריך להמשיך לדבר, להמשיך לבדוק, להמשיך לעשות, עד שנבין מה הפתרון. כן, בסוף תראה, זה כמו המצאת הטלפון. בסוף פעם אחת היה נגיד סתם איזושהי תובנה שנפלה למישהו על הראש, שצריך לחבר את זה ככה וזה הטלפון, אוקיי. אחרי זה הבנו שבכלל יש דבר כזה שאנחנו יכולים לעשות שנקרא וי-פיי, וזה לחבר את זה בכלל לרשת, ואז להתחבר כולם, ואז האינטרנט הגיע. כאילו, כל הדברים האלה, תובנות האלה, לא חייבות לבוא במכה. אני לא חייב להגיד לך עכשיו תשובה, מיכאל, אבל חשוב, כמו שאתה אומר, בסופו של דבר מנסה להגיד, שחשוב לדבר על זה, חשוב להטמיע את זה. חשוב להבין, כי בסוף עם ההבנה אפשרי ליצור תובנות חדשות. אם אנחנו מסקרים את כל התובנות הקיימות, אפשרי לנסות לכוון לעתיד יותר טוב. טוב, ווליד, אתה לא יכול, אי אפשר לשפוט אותו, אי אפשר להאשים אותו. הוא אומר דברים מאוד על הגדר, מאוד פוליטיים, וגם מאוד הגיוני, לא, הוא גם אמיתי, לא, הוא גם אמיתי. אני אומר, משה אומר, אני מבין מה הוא אמר, ואין לי, כאילו, אתה יודע מה צריך להגיד למשה? בוא נחיה ונראה מה יהיה, כי הוא לא יודע, הוא אומר לך, לא יודע. אז מה אתה רוצה להגיד לו בכוח שהוא ידע? הוא לא יודע, אבל... כי אני לא רוצה לצאת כמו אותם, אתה יודע, האלגוריתם מתעדף באיזשהו אופן אנשים שאומרים, ערבי זה רע, יהודי זה חרא בן אדם, או אין שלום, לא יהיה שלום. אני דווקא בא מהגישה הזאת שהיופי הוא לשמוע את כל הצדדים ולנסות להגיד, פאק איט, אני לא יודע. במדע אומרים את זה. כאילו זה הדבר שאמור להוביל את המדע, ומיכן אנחנו יודעים את זה מהקורונה, שלא שאלנו פאק, בוא נעריר על הקערה שלנו, למה פאקינג אנחנו מקבלים את החיסונים המטורפים האלה, ומעדדים לנו אותם, כשמדברים על הקורונה, זה לשאול את הלמה, ואני חושב שזה המקום לעשות את זה, אז אין לי תשובה, ואני שמח וחייך כשאני אומר את זה. אני מעריך את זה שאין לך תשובה, זה בסדר גמור. אני אשאל אותו עוד שאלה, הרי היהודים באירופה היו מקובחים ונרדפו, בצורה טריוויאלית, מי שעבר קיפוח ורדיפות, צריך להתנהג, כשבא לארץ, כמו הארץ שלנו, המדינה שלנו, צריך להתנהג בצורה נאותה, בצורה הוגנת, בצורה צודקת, ולא צריך להרוס לגרש את האנשים, ולתת עליהם כוח ועוד כוח ועוד כוח. לפחות מי שעבר, מי שהיה ויקטים, מי שהיה קורבן, לא צריך לעשות את הצד השני קורבן. זה נכון? אני לא שמעתי את הקטע האחרון, סליחה ווליד. הוא אומר, היהודים שנטבחו בשואה ובאורך ההיסטוריה, תראה איזה אירוני שהם אלה שבאים וטובחים והורגים את הערבים. זה לא, מה דעתך על זה? אני צריך קודם כל טענות יותר ספציפיות לזה, כי אני לא מרגיש שאני כחייל קם בבוקר בשביל להרוג את הערבי, אני לא מרגיש שאני עושה דבר כזה. אני לא מדבר עליך. לא, ברור, או כל חייל ישראלי, אתה יודע, קם בבוקר במחשבה, ברור שיש, אתה יודע, אזרחים, אנשים שאומרים, וואלה, הערבי הוא רע, אבל אתה יודע, אני אתן לך דוגמה, יש בן אדם מסוים שהוא קרוב אליי במציאות שלי, שהוטמע מגיל צעיר, שערבי זה רע, מהמשפחה שלו, ולא בצורה רעה, הוא לא התכוון לזה, הוא בן אדם תמים שהגיע לעולם וקיבל אינפורמציה, אבל לפתע הוא ראה שיחות שלי, בן אדם שאני מכיר, כן, ראה שיחות שלי, ופתח לו את הראש, ואמר, לא, אז הערבי הוא לא כזה רע, ולא כולם רעים, יש יהודים רעים, כמו שנגיד סתם, אתה יודע, טוענים טענות על מחבלים, אבל אני אומר שיהודי הוא גם מחבל, אם בן אדם בא ועושה דברים שקשורים לטענות טרור כלשהם, ופוגע באנשים, מצידי שגם אותו ישימו על עונש מוות, למה נותנים תעדוף ליהודים? אתה יודע, אז הטענות האלה שאני קם בבוקר בשביל לטבוח את היהודי,
ערבי, סליחה, אני לא חושב לא, דיברנו על 48 ועל הציונים מלפני זה. 48, אבל שוב, אתם צריכים להבין משהו, הדורות השתנו, וגם היו גלי עליות נוספים. כלומר, אלה שבאו ועשו את הדברים הללו, כן? הם לא אותם אנשים שנמצאים היום, ובואו נגיד מעבר לזה, גם ההיסטוריה הושפעה על ידי האנשים שבאו בעליות המאוחרות גם, האשכנזים למיניהם, והכל, והטמיעו את זה במערכות החינוך, אז טיפה, גם אני מרגיש את זה במערכת החינוך שלי, לא סיפרו לי את הסיפורים האלה, לא באו ואמרו לי עכשיו היהודי עשה את זה, היהודי עשה את זה, בסדר? אז לא צריך להאשים אותנו כשאנחנו מאמינים במה שאנחנו מאמינים, כשבאו ואמרו לנו את הדברים האלה. לא מאשים, אני חושב שאתה מאוד ריאלי, לדעתי ווליד, לדעתי משה הוא מאוד מאוד ריאלי, והוא משקף, אפילו הייתי אומר את הרוב הישראלי, אם הייתי צריך להאמר, או לפחות חצי, זה מה שהוא אומר, זה לא דברים מהשמיים, שאיך הוא יכול להגיד את זה. עבר שטיפת מוח כזאת. מה לעשות? אבל תראה, שוב פעם, אני חייב לחדד את זה. אני גם לא נופל לגל הזה של שטיפת מוח, כן, עברנו הסללה, ללא ספק, כור היתוך כזה, כן, ללא ספק. אבל אני חושב ששוב פעם, כל אחד מאיתנו יכול לקבל את האחריות לבוא ולשנות את גורל חייו בכל דבר, ולקחת אחריות על זה, ובעלות על זה, וזה בכל תחום החיים. באנגלית יש את האמירה הזאת, responsibility, זה היכול, ואם אתה הופך את זה, זה ability to respond. האחריות שלך זה היכולת להגיב שלך למציאות. אז כל אחד מאיתנו יש לו את הבחירה החופשית, לבוא ולהגיב למה שקורה לו, ובהתאם לכך, לעיין על המציאות ולהסתכל עליה. ווליד, לא כל אחד יכול להיות יצור תבוני עד הסוף, או להתקרב לכך. אנחנו יצורים יצריים, לא משנה מה תגיד. אז גם אם עכשיו אתה מאמין בלב שלם, ווליד, שאפשרי ליצור מציאות של מדינה אחת, תקרא לזה, שני מדינות אני אקרא לזה, אוקיי, אבל צריך לשכנע את שני הצדדים שזאת אופציה בכלל, אוקיי? ואני מאמין שדווקא הצד הישראלי כן יותר נוטה לזה, בעוד הצד הפלסטיני קצת פחות, אבל זה לא משנה, זה פשוט האחריות של כל אחד מאיתנו לשנות את זה או לשפר את זה, לא משנה איך אני מסתכל על זה. יפה מאוד, אני חושב שזה יכול להיות סיום נהדר, מה שהוא אמר הרגע, אז אני חושב שהיה מאוד מענה, הבנו את הצדדים, מכבדים את כולם, ונהניתי מאוד ותודה רבה לכם. תודה רבה לך מיכאל, תודה ווליד. תודה משה.